שוער יש בשער דור חברון מגיב מצוין ועודף יציאה טובה שם של דור חברון איזה עצירה של חברון אוי זאת הייתה עצירה נוספת גדולה של הבחור הזה זו הייתה עצירה בארץ העצירות של חברון דור חברון זה לגמרי האיש של מכבי פתח תקווה האיש והשחקן של מכבי פתח תקווה כרגע פשוט הוא משאיר את מכבי פתח תקווה במשחק וכל הכבוד לו לא, עצירה גדולה של חברון עצירה ענקית הרשקוביץ, אבל איזו יציאה טובה שם של דור חברון. התחלה מצוינת, עכשיו הסיקה הביתה, וואו, איזו החמצה של פאדי זידן. שם מחמרה, בכדור מגיע אליו. הנה שמאלה אינדי. מה יעשה אינדי? מעלה את הכדור לתוך הרחבה, נגיחה, לא! והנה הזדמנות. יופי של כדור נותן, נמוך לשלט הגריר ונמצא באמצע, הנה הכדור הזה לבר כהן הים הראשון לא, עצירה גדולה של חברון, אמהות של מכבי תל אביב זהו אליהו, נעשה מספרת בתור הרחבה זה הטובה של דור חברון זה את הכדור מהראש של ישראל ראש אחר כך זה טוריאן, והפתאום נכנסה להשתלט איזה טעות שם בהגנה! הדגל נגדל עולה, אבל המשחק הזה ממשיך משום מה להיות שם בהגנה חברון יוצא מהגרב יפה מאוד יש לנו פגיעה כמו שם ששחקן מכבי הנה הכדור החופשי עולה נגיחה איזה עצירה של חברון אוי זאת הייתה עצירה נוספת גדולה של הבחור אנס דבור יודע ודור חברון יודע שהוא יודע והוא עושה את הדבר הנכון דור חברון מכיר את היכולות של אנס דבור באר שבע מחפשת שוויון, אבדאללה דור חברון לפנדל הנה הלבאה יש שם מגיעה של דור חברון בכדור קולציה נכון איזה שוער יש בשער דור חברון מגיב מצוין ועודף כדור לתוך הרחבה והנגיחה הזו כמעט הולכת אל השער ובסוף אצל חברון בידיים איזה מצב נהדר להפועל באר שבע עזות על הריבאונד you got a dream and a vision put it in your mind that you gotta go out and get it people try to stop you
hard in the beginning, but you said that you were winning, so keep going and don't quit it. At this moment in time, I'm not just spitting lyrics, I'm giving you the words that put me in this position. Some people are here, and some people listen. If you wanna be the best, then you gotta learn the difference. I want it all before I'm gone, up. Yeah, keep up running till the morning, up. זה יכול להיות מסוכן, אני מבין, חזרנו שוב.